תתחילי. אז ככה. שלום לכם ילדים וילדים. אנחנו נציג לכם את הבר מצווה של איתי ליבליך. בר מצווש. הלו. יואו, איתי על המיקרופון. אז ערב טוב ושלום ולכל האורחים, חוגגני היום 13 שנים. נותן למוזיקה מעלה עצמי, ונותן בשואו משכה פעמים. אז בואו תעזרו לי לתת פה הופעה. את הכוסיק לפי המנגינה. סורי בגביים, השמחה תהיה נפלאה. והנה זה מתחיל, אני שר על השמיים. אני גיבור. שמח כל הלילה, מסיבה גדולה עולה למעלה, והעצב משתגע, הופה הופה, שמח כל הלילה, מסיבה גדולה עולה למעלה, והעצב משתגע. יש הרבה שירים, אני מבין, אחד שאת העיר, מיום